כאשר שתי תוכניות שכתובות בג'אווה מתקשרות אחת עם השנייה בפרוטוקול TCP/IP, זה אומר שמאחורי הקלעים בכל אחת משתי התוכניות יש אובייקט מסוג סוקט, ושני האובייקטים האלה מקושרים ביניהם. מראש, לפני שמתחילים לפתח את שתי התוכניות, צריך להחליט מי בין שתי התוכניות תפעל כסרבר ומי כקליינט. יש לכך משמעות באופן שבו שני אובייקטים מהקלאס סוקט ייווצרו. בהנחה שהתוכנית שרצה כאן היא מתפקדת כסרבר, זה אומר שאותה יש להפעיל ראשונה. בתוכנית הזו יש ליצור אובייקט מהקלאס סרבר סוקט. כשיוצרים את האובייקט מהקלאס סרבר סוקט, יש לשלוח לקונסטרקטור שלו מספר פורט. מספר פורט הוא מעין מספר הצינורית מבין אלפי הצינוריות שיוצאות מהמחשב שעליו התוכנית רצה, הצינורית שהנתונים אשר יגיעו דרכה אליהם אותו סרבר סוקט יתייחס. יוצרים אובייקט מהקלאס סרבר סוקט ומציינים את הצינורית, את מספר הפורט שאליו אותו סרבר סוקט יאזין. בדוגמה שלנו בחרנו את פורט 1300. ולאחר מכן מפעילים את המתודה accept. הפעלת המתודה accept על האובייקט הזה, אותו אובייקט סרבר סוקט, גורמת לפרד שרץ להמתין, לעצור ולהמתין עד שתגיע בקשה ליצירת חיבור, ליצירת קשר עם אותה תוכנית שרצה פה, רצה כסרבר. כדי לגרום לכך שבתוכנית אחרת שפועלת כקליינט תשלח בקשה לסרבר סוקט ליצור חיבור, יש לנסות וליצור אובייקט מהקלאס סוקט, כאשר הארגומנטים שנשלחים לקונסטרקטור הם השם של המחשב שעליו פועל הסרבר ומספר הפורט שאליו הוא מאזין. אם הניסיון ליצור את אותו אובייקט מהקלאס סוקט בקליינט מצליח, אז בו זמנית בקליינט נוצר אובייקט מהקלאס סוקט, ובסרבר המתודה accept מחזירה לנו רפרנס לאובייקט מהקלאס סוקט, כך שאנחנו מגיעים למצב שבו בכל אחת משתי התוכניות יש אובייקט מהקלאס סוקט, שני אובייקטים מקושרים ביניהם דרך הנטוורק, ועל כל אחד משני האובייקטים האלה אפשר להפעיל את get input stream ואת get output stream כדי לקבל שני צינורות, האחד ישמש לקבלת נתונים, השני ישמש לשליחת נתונים, באופן שבו כל נתון שיכתב דרך הצינורית הזו בעצם יעבור דרך הנטוורקינג לאובייקט סוקט האחר ויצא כאן דרך ה-input stream, ולהפך, כל נתון שיכתב דרך הצינורית הזו, דרך צינורית ה-output stream שמחוברת לאובייקט סוקט, כל נתון כזה יעבור דרך הנטוורקינג לאובייקט סוקט במחשב השני ויצא דרך הצינורית input stream שמחוברת אליו. בדרך זו שתי התוכניות תוכלנה לתקשר אחת עם השנייה. בואו נעיף מבט על שתי דוגמאות הקוד שיש לנו. דוגמה זו היא דוגמה לקליינט פשוט. קליינט פשוט שיש בו ניסיון ליצור אובייקט מהקלאס סוקט, והארגומנטים הם שם המחשב שעליו פועל הסרבר, במקרה הזה הסרבר גם הוא יפעל על אותו מחשב. אנחנו נפתח שתי חלונות שורת פקודה אחת ליד השנייה, בחלון אחד נריץ את הקליינט, בחלון שני ירוץ הסרבר ונראה מה קורה. אם הניסיון הזה מצליח, זה אומר שבסרבר המתודה accept שמופעלת על הסרבר סוקט גם היא מצליחה בפעולתה, ואנחנו מגיעים למצב שיש לנו אובייקט מסוג סוקט גם בקליינט וגם בסרבר. משלב זה ואילך אפשר לראות קוד די דומה בכל אחת משתי התוכניות, קוד שגורם לכך שמהאובייקט סוקט שיש בכל אחת משתי התוכניות יוצאים צינוריות, צינורית מסוג input stream, צינורית מסוג output stream, בכל אחת משתי התוכניות מורכבים בהמשך
לצינוריות שמסוג input stream ו-output stream, צינוריות מסוג delta input stream ו-delta output stream. כלומר, למעשה, כדי לדייק בציור, צריך לצייר, לתת פה ביטוי לצינורית הנוספת שמורכבת פה בהמשך. זו צינורית מסוג data input stream. וזו צינורית מסוג data output stream. ככה אנחנו מקבלים מצב שבו בכל אחת משתי התוכניות יש אובייקט מסוג socket, בכל אחת משתי התוכניות מהאובייקט socket יוצא input stream ו-output stream, שעליהם מורכבים בהתאמה data input stream ו-data output stream. באופן דומה גם בסרבר אנחנו נמצא שמהאובייקט socket שיש בו יוצא input stream ו-output stream, ובהמשך שלהם מורכבים data input stream ו-data output stream. כעת, כל נתון שיכתב דרך ה-data output stream שיש בקליינט בעצם ימצא דרכו בצורה כזאת דרך אובייקט הסוקט, דרך הנטוורקינג, יוצא בצד השני דרך האינפוט סטרים שיוצא מהסוקט ודרך הדאטה אינפוט סטרים, ובהתאמה מה שהסרבר ישלח בחזרה לקליינט, מה שיכתב דרך הדאטה אוטפוט סטרים בצד של הסרבר יעבור לאוטפוט סטרים, ימשיך דרך הסוקט לסוקט בתוכנית האחרת בקליינט ויצא מכאן דרך האינפוט סטרים שלו שמחובר דרך הדאטה אינפוט סטרים שלו לתוכנית. אם נסתכל בקטעי הקוד אפשר לראות שתחילה הקליינט הוא זה ששולח איזשהו נתון dos.writeutf, זה בעצם הפעלת מתודה writeutf על ה-Data Output Stream של הקליינט, בצורה כזאת נשלח סטרינג בפורמט UTF דרך הצינור הזה שעובר לצינור בהמשך, צינור Output Stream רגיל שעובר דרך הסוקט לסוקט בתוכנית האחרת, ושם הוא יוצא. אם נסתכל בסרבר אנחנו יכולים לראות בהתאמה הפעלה של Read UTF על ה-Data Input Stream, כך שהסטרינג שישלח מהקליינט יוצא מכאן, ובהתאמה מה שהסרבר שולח בחזרה אפשר לראות שבהמשך הסרבר שולח משהו באמצעות הפעלת write utf על ה-data output stream שלו, כלומר שולח משהו שיוצא מכאן דרך הצינורות האלה, דרך הסוקט לסוקט שבקליינט, ובקליינט יוצא דרך ה-data input stream. ובאמת אם נסתכל בקליינט נוכל לראות ש יש לנו לבסוף הפעלה של read utf על ה-data input stream שיש בתוכו. כדי להריץ את שתי התוכניות על אותו מחשב, אפשר לפתוח שני חלונות שורת פקודה, כך שבכל אחד מהם יהיה פרוסס נפרד, הפעלה נפרדת של התוכנית בג'אווה. בחלון אחד נחליט שאנחנו מפעילים את הסרבר. לפי הפלט אנחנו יכולים לראות שבהפעלה של הסרבר, בעצם יש את הפלט הזה למסך, השורה הזאת מתבצעת, אבל הריצה נעצרת כאן, אין פה המשך, וביצוע של הפקודות שנמצאות פה בהמשך. בוא נראה מה קורה עם הקליינט. אז זה הסרבר שרץ, בוא נריץ את הקליינט. כדי להריץ את הקליינט, כפי שהקליינט הספציפי הזה כתוב, יש לשלוח דרך שורת הפקודה את אחד משלושת המספרים, או 1, או 2, או 3, אשר יגיעו כסטרינגס, ובעצם ישלחו בשורה הזו אל הסרבר. הסרבר יקבל את הסטרינג שנשלח אליו, ועל פי הסטרינג שהוא מקבל, הוא ישלח תשובה בחזרה. בואו נריץ ונראה מה קורה. נשלח את הסטרינג 2. רואים לפי הפלט של הקליינט שלמעשה הסוקט יצירתו הצליחה, לאחר מכן הייתה הצלחה ביצירה של input stream ו-data input stream, וכנ"ל עם יצירתם של ה-output stream וה-data output stream, ולבסוף ההפעלה הזו בעצם משמעותה פלט למסך של השורה הזו, 2 was written to the server,
ו-dis.redgf זה מה שבעצם מקבלים בחזרה מהסרבר, ובחזרה מקבלים to. למעשה הסרבר הספציפי שכתבנו כאן יודע לקבל את כל אחת משלושת המספרים 1, 2 ו-3, ולהחזיר חזרה o1, o2, o3 בהתאמה. לפי הפלט בסרבר אפשר לראות שלמעשה מה שקרה כאן זה שתחילה הייתה קריאה להפעלה של accept, מה שאומר שהפלט הזה מופיע על המסך, אבל הפלט הבא אחר כך, אז זה אנחנו לא מגיעים אליו, כי רק כאשר השורה הזו, ההפעלה של accept מצליחה בפעולתה ובסרבר מקבלים אובייקט מסוג socket, מגיעים להמשך, וההמשך הוא בעצם קריאת הסטרינג שהגיע מהקליינט, הדפסתו למסך, ולאחר מכן הדפסה של תשובה חזרה לקליינט. כיוון שיש לנו פעולה אינסופית, אפשר לראות שהסרבר ממתין לבקשות מקליינטים אחרים, ובהחלט אפשר להפעיל שוב ושוב מהחלון הזה או מחלונות אחרים את הקליינט שיפנה שוב ושוב לסרבר, ולראות כיצד הוא כל פעם מתפקד.